התחלתי כמנצח אורח לפני מספר שנים, אני חושב שאפילו יותר מחמש שנים. המאסטרו ירון גוטפריד הזמין אותי להתארח בתזמורת, ואז התחיל מין רומן מאוד עבורי, לפחות אהבה ממבט ראשון עם הנגנים, עם התזמורת, עם הווייב, עם האנרגיה שלה. וזה משהו שתופס אותי עד היום, אני כל כך מרגיש את ה... את הכימיה הזאת בין הנגנים, את החיבור בין כולם, וזה בא לידי ביטוי מיד, בציל הראשון, אתה יודע, זה כמו להניע מכונית, ואתה מרגיש שכמה כוחות סוס יש לך, אז ככה מרגישים באקורד הראשון כשמתחילים עם התזמורת הזאת. לי נראה שפשוט אלה הם נגנים שהם צעירים והם אוהבים מוזיקה, הם אוהבים, הם מאתגרים אחד את השני, חשוב להם מאוד. להיות טובים ולהשתפר כל הזמן. והדבר הזה מייצר באמת דינמיקה קבוצתית מאוד בריאה. זה מין חלון זמן כזה שקורה פה בתוך התזמורת, שהכל מסתנכרן, הכל עובד, וזו הרגשה נפלאה. אני חושב שהתזמורת הייחודיות שלה זה שהיא באמת תזמורת שנוסעת ומגיעה לכל מקום, תזמורת שממש חורשת את הארץ מצפון לדרום, ובכל מקום שהיא נדרשת אליו, ואני חושב שהרלוונטיות שלה תלך ותגדל, לפחות זאת הכוונה, זאת המסלול, כדי באמת לחבר אותה לאנשים שיוכלו לצרוך את המוזיקה הזאת, להתגאות בתזמורת הזאת, ליהנות משילובים ותוכניות מקור מאוד מיוחדות, ולהפוך באמת את התזמורת להתקנית, למה שאנחנו קוראים בשפה של הצעירים, למגניבה. נגן מוזיקה, לגרום לאנשים ליהנות ממוזיקה.